התלויות בארצנו הקדושה, פותחות את הלב ומביאות גאולה. מעצבן. או, דודי. מעצבן. אני רואה שהגעת. מעצבן. מה מעצבן? מה קרה? כלום, הכל בסדר. אז כנראה לי שקרה משהו. כן, זה... זה מה, בית ספר? מה קרה? המורה להתאמנות לא מרשה לנו לשחק במגרש. למה? כי שמים מגרש חדש. איזה יופי. מה יופי? אי אפשר לשחק על זה. למה? כי המנהל אמר שזה עוד לא מוכן, אבל אני אומר לך, דוד, אני ראיתי שזה מוכן. רגע, דודי, ממה עשוי המגרש? ממסעית כזה של בטון. מבטון? כן. ומתי, מתי הכינו אותו? אתמול. אז הוא לא מוכן. מה, גם אתה אומר שהוא לא מוכן? אוף! דודי, אתה צריך להבין, יש דברים שלפעמים צריך בשבילם סבלנות, פשוט לחכות. טוב, לא משנה. וואו! דוד יהושע, אני יכול לקטוף מנגו ולאכול? לא. למה? כי המנגו עוד לא מוכן. אני לא מאמין! מה, גם זה לא מוכן, אבל זה כן מוכן, תראה איזה בשל. אתה צודק, הוא באמת בשל, אבל הוא עדיין לא מוכן. אם הוא בשל, אז בוא נקטוף אותו ונאכל אותו. הוא מוכן, אבל הוא לא מוכן. הוא מוכן, אבל לא מוכן. זה בדיוק מה שהמנהל אמר לנו. שהמגרש מוכן ולא מוכן. שו, אני לא מבין כלום, די, אני הולך. אך, לא מבין שום דבר. שלום, דוד יהושע. דודי. מה? אתה זוכר ששתלנו את העצי מנגו? אני זוכר. באנו כל החברים, חפרנו בורות עמוקים. זה היה לפני 3 שנים. מה? ואתה יודע? בשלוש שנים הראשונות של העץ, הוא נקרא אורלה. אורלה? ואי אפשר לאכול ממנו. למה? הם לא טובים? הפירות מאוד מאוד טובים. נו. אבל אי אפשר לאכול מהם. אז אני לא אוכל ממנו, אני רק אכין ממנו מיץ. אי אפשר. חתיכות מנגו בקופסה. אי אפשר. סלט מנגו. אי אפשר. רסק מחית מנגו. אי אפשר. אמבה. אי אפשר. אז מה אפשר? לחכות. לחכות למה? השנה הרביעית. לשנה הרביעית? כן. ואז יהיה אפשר לאכול? כן. למה? כי ככה כתוב בתורה. אבל למה? הקדוש ברוך הוא נתן לנו מצוות שחלק מהם איננו מבינים מצוותם. אך ייתכן שפשוט התורה רצתה לחנך אותנו לסבלנות. אבל לחכות 3 שנים צריך הרבה סבלנות. אתה באמת צודק. נכון. אבל תדע לך שבשנה הרביעית, כשאוכלים מהפירות, הם גם מאוד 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 טעימים, וגם אתה מאוד מאוד שמח על שהצלחת לחכות. נכון, זה כיף לחכות ובסוף להרגיש שהצלחנו. נכון. בוא ניכנס הביתה. טוב. ונכין את הפירות. יופ! דוד יהושע. כן, דודי. חושב פה על משהו. על מה? כמה זה 2 ועוד 1? 3. דוד יהושע, נכון, בגוש קטיף שתלתם את המנגו בעציץ? כן. נו, ושגירשו אותנו מגוש קטיף? כן. אז אתה לקחת את העץ מנגו עם העציץ, אני זוכר שאמרו לי, דודי, לא לגוע בעץ מנגו שבעציץ. נכון, אתה לא הפסקת לגעת בו. אז מה זה אומר? מה זה אומר? נו, דוד יהושע, מה זה אומר? שבעצם עברו יותר 3 שנים. נכון! אז אפשר ללכת לקטוף אותם, יוהו! רגע, דוד, שנייה, תן לי רגע לחשב. לא. דודי, עדיין אי אפשר לאכול את הפירות. למה? עברו 3 שנים. זה נכון, אבל עכשיו זה נחשב, השנה הרביעית. שנה רביעית זה מצוין. שנה רביעית זה... נמיק, נמיק! לא, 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 דודי.
בשנה הרביעית עדיין אי אפשר לאכול את הפירות. למה? למה? כי שנה רביעית הפירות נקראים נטע רווי. נטע רווי? כן. מה זה אומר? זה אומר שהפירות הם בעצם צריך לקחת אותם לירושלים. כשבית המקדש היה קיים, היו בעצם קוטפים את הפירות, לוקחים אותם לירושלים, ושם אוכלים אותם בתארה. נטע רווי, שנה רביעית. לכן עדיין אסור לאכול אותם. אוף, אבל היום אין בית מקדש. אתה צודק שאין בית מקדש. נצביר, אז מה נעשה? אבל המצווה עדיין מתקיימת ואי אפשר לאכול אותה. אז עכשיו צריך לחכות עוד שנה? האמת שלא. לא? לא. מנגו! רגע! מה? לפני שכותבים את המנגו, פשוט צריך לחלל את הפירות. מצוין, אני כבר חוזר. לאן אתה הולך, דודי? להביא חליל. לא, לא לחלל מלשון לחלל בחליל, אלא לחלל מלשון להעביר את הקדושה לחול, לחולין. אז איך עושים את זה? בעזרת מטבע. איך נעשה את זה? בעזרת זה שאנחנו נגיד כמה מילים, אנחנו ניקח את הקדושה שיש בפירות ונעביר אותם למטבע. מה נגיד? מה נגיד? הקדושת נטע רווי שיש בפירות תעבור אל המטבע, וכך הפירות, הקדושה שיש בהם, תעבור אל המטבע והפירות יפכו להיות פירות רגילים. מה? רק אומרים את זה וזה קורה? כן, רק וואו. ככה. אתה מבין? אה. יש כוח למילים. וואו. נלך לקטוף את הפירות? כן, אני אקטוף מנגו. יאללה, בוא נלך. קוטף מנגו. שלום, חמודי. היא גוף חי שנושם חול ואדמה, מגיבה לעם שנמצא בקרבה. שוממה היא חיכתה אלפי שנה שישובו ויפריחו השממה. ארץ ישראל חיה ונושמת, ארץ ישראל במצוות מתקיימת, ארץ ישראל קמה לתחייה, עם ישראל חוזר לאדמה. פותחות את הלב ומביאות גאולה.